נושא השיחה שלנו היום הוא קורבין וסנדרס, ומה הם עושים, איך הם מצליחים, והאם אנחנו יכולים ללמוד מהניסיונות האלה אצלנו בארץ. אז ברשותכם, כיוון שכולם מכירים פחות או יותר את הכותרות, אני אנסה קצת יותר לדבר על הפרטים, וכדי שאני לא אתאה בפרטים, אני נעזר ברישומים שלי לגבי תאריכים ומועדים. טוב, חברים, אז אנחנו מדברים על שני ניסיונות, הניסיון של ג'רמי קורבין בבריטניה, מנהיג מפלגת הלייבור, והניסיון של ברני סנדרס, המועמד שלא הצליח להיבחר להיות מועמד המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. שניהם אנשי אופוזיציה, ובכל זאת שניהם סיפורים מאוד מאוד מעניינים, ואנחנו תכף נדבר וננסה להראות למה. בואו קודם כל נספר את הסיפור של כל אחד מהם, ואחר כך נראה מהם המכנים המשותפים. ג'רמי קורבין, כמדומני, יליד שנת 1949, נבחר לעיריית לונדון ב-1974, ומכהן בפרלמנט הבריטי, משנת 1983. חבר פרלמנט משנת 1983. עכשיו, האמת היא שעד לפני שנתיים, הייתם אומרים ג'רמי קורבין, לא רק כאן, אלא גם בבריטניה, מעטים היו מכירים את השם הזה. למרות שהוא חבר פרלמנט מאוד מאוד ותיק, תחשבו, 83, אני לא יודע בכנסת אם יש חברי כנסת שמכהנים כל כך הרבה שנים. כן? המון שנים. אבל הוא לא רק היה חבר כנסת מאוד מאוד ותיק, אלא גם חבר פרלמנט מאוד מאוד מיוחד. ואני אתן לכם מספר אחד רק להמחיש כמה שהוא היה חבר פרלמנט מיוחד. הוא היה חבר פרלמנט מטעם מפלגת הלייבור, אבל באופן ברור הוא היה מכל סיעת הלייבור, שהיא סיעה שסדר גודל של בין 200 ל-250 חברי פרלמנט, הוא היה הכי שמאלי מכולם. הכי שמאלי מכולם, וכדי להמחיש את הדבר הזה, אני אתן לכם נתון אחד. 1997, ממשלת הלייבור בראשות טוני בלר מתחילה להוביל את בריטניה. בעשור שמשנת 1997, בעשור הזה, שהלייבור נמצא בשלטון, טוני בלר, מנהיג מפלגת הלייבור, הוא ראש הממשלה. בעשור הזה, ג'רמי קורבין הצביע 553 פעמים נגד. נגד הממשלה ונגד עמדות המפלגה שלו. אני חושב שזה שיא שמאוד מאוד קשה לעמוד בו. אני מנסה לחשוב, מנסה לתאר לעצמי במציאות הישראלית, מה היה קורה לחבר כנסת שהיה מנסה להצביע 5 פעמים נגד עמדות המפלגה שלו, היו אומרים שהוא די אמיץ, אחרי 10 היו זורקים אותו, וג'רמי קורבין עשה את זה 553 פעם, והצביע כל כך הרבה פעמים נגד עמדות המפלגה, אבל המספר לא מספר את הכל, כי השאלה היא לא רק כמה פעמים הוא הצביע נגד עמדות המפלגה, אלא גם באיזה נושאים הוא הצביע נגד עמדות המפלגה. הוא הצביע נגד עמדות המפלגה ועמדות הממשלה כמעט בכל מגוון הנושאים שאפשר לתאר להעלות על הדעת. זאת אומרת, הממשלה מובילה, ממשלת טוני בלר מובילה את בריטניה להשתתף יחד עם ארצות הברית במלחמת עיראק. הוא מצביע נגד. ממשלת בריטניה מובילה מהלך של הנהגת תעודות זהות בבריטניה, הוא מצביע נגד. הממשלה מעלה את דמי החינוך, את התשלום שאנשים צריכים לשלם בעצם כאגרות במערכת החינוך, הוא מצביע נגד. וחוץ מזה שהוא מצביע נגד הדברים שהממשלה עושה, הוא גם מציע הרבה דברים שהממשלה לא רוצה בהם, ונאבק עליהם. למשל, הוא נאבק על עלמת הרכבת, על עלמה מחדש של קווי הרכבת שהופרטו בתקופה של תאצ'ר בבריטניה. הוא נאבק על עלמת משק האנרגיה. אגב, אצלנו זה נושא שאולי בעתיד יהיה רלוונטי לפוליטיקאים סוציאליסטיים, כי אנחנו עובדים עכשיו בכיוון ההפוך. חברת החשמל עוברת תהליך ענקי של הפרטה, שכמעט אף אחד בפוליטיקה הישראלית לא מדבר עליו. אבל מה שנקרא הרפורמה במשק החשמל, זו רפורמה שאפילו הממשלה מודה, אני מתנצל על הסוגריים, לא תוריד את מחיר החשמל בשקל אחד, לא תוריד את מחיר החשמל בשקל אחד, אבל תפטר הרבה עובדים ותהפוך את משק החשמל בחלקו לפרטי. במקום שיש לנו היום, במקום שבו יש לנו היום חברה ציבורית שלפחות יודעת לספק חשמל.
נאבק למען תקצוב מערכת החינוך, הכשרת עובדים. אירלנד. אירלנד, כמו שאתם יודעים, צפון אירלנד נמצא תחת שלטון בריטי. כאשר ג'רמי קורבין נבחר לפרלמנט 1983, יש גם מאבק צבאי של ה-IRA, שזה מין משהו דומה, אם תרצו, לאשף נניח, שנאבק נגד השלטון הבריטי בצפון אירלנד, כולל מעשים מאוד מאוד קשים, פיגועים, אנשים נהרגים, דברים מאוד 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 קשים ובעייתיים. וב-1984, שנה שאחרי שהוא נבחר לפרלמנט, ג'רמי קורבין מזמין לביקור בפרלמנט את המנהיג הפוליטי של ה-IRA בצפון אירלנד, ג'רי אדמס, מנהיג השין פיין, וזה קורה בערך 10-12 שנים לפני שנחתם הסכם השלום והפיוס בצפון אירלנד. זאת אומרת, הוא עושה משהו שהוא באמת, באמת, באמת מחוץ למגרש המקובל של הפוליטיקה בבריטניה. הוא חבר מפלגת הלייבור, אבל חלק גדול מהפעילות שלו נעשה מחוץ למסגרת המפלגה. הוא למשל יושב ראש של קואליציית ארגונים וכוחות שנקרא Stop the War, שזו קואליציה של כוחות וארגונים שפועלת בין היתר נגד המלחמה בעיראק, אבל בכלל בעד פירוק בריטניה מנשק גרעיני. בריטניה, כמו שאתם יודעים, היא אחת המעצמות הגרעיניות. Stop the War מתעסקים לא רק במאבק נגד מלחמות, אלא גם באג'נדה אחרת לבריטניה, כולל ההצעה לפרק את בריטניה מנשק גרעיני. בשנים האחרונות הקואליציה הזאת הובילה את ההתנגדות להתערבות צבאית בסוריה, בעד הסדר מדיני בסוריה. יש לו עמדות מאוד לא מקובלות במפלגת הלייבור גם בסוגיה הישראלית-פלסטינית. הוא בעד מדינה פלסטינית, היה בהחלט בקשרים לאורך הרבה שנים עם אשף עוד לפני תהליך אוסלו ואחריו. ביקורתי מאוד על העמדה של ממשלת ישראל, על ההתנחלויות, ומזוהה עם המאבק הפלסטיני. תומך בשתי מדינות אגב, לא מתנגד לקיומה של מדינת ישראל, בניגוד למה שהתקשורת הישראלית לפעמים מספרת עליו. אם כן, אנחנו מדברים על מועמד, על פוליטיקאי, ששייך באופן מובהק, הייתי אומר, לאגף הכי שמאלי של הזירה הפוליטית הפרלמנטרית הבריטית. שנת 2015 מתרחשות בבריטניה בחירות כלליות. בראש מפלגת הלייבור עומד מועמד בשם אד מיליבנד, איש האגף השמאלי המתון של הלייבור, והלייבור מפסיד בבחירות, השמרנים מנצחים בבחירות, ובעקבות התבוסה של הלייבור בעצם אד מיליבנד מתפטר מהנהגת מפלגת הלייבור, והלייבור המפלגה הולכת לתהליך של בחירת מנהיג חדש. כל מיני מנהיגים מציבים את עצמם כמועמדים. שני המנהיגים הבולטים ביותר שייכים שניהם לאגף הימני של הלייבור, הממשיכים של טוני בלר, ולאגף המרכזי של הלייבור, הממשיכים של גורדון בראון, טוני בלר, אחר כך גורדון בראון, המנהיג שאחריו. הם שני המועמדים המובילים, ויחד איתם עוד ארבעה מועמדים ממה שנקרא soft left, השמאל המתון של מפלגת הלייבור. ג'רמי קורבין מחליט גם הוא להציג את מועמדותו. אבל יש בעיה. כדי להציג את המועמדות צריך 10 חברי פרלמנט שיחתמו בתמיכה במועמדות שלך. אין 10 חברי פרלמנט במפלגת הלייבור ששותפים לדעותיו של קורבין. ובכל זאת, הוא מצליח להשיג 10 חברי פרלמנט. עכשיו, תסתכלו על 10 חברי פרלמנט האלה, זו רשימה נורא מעניינת. חלקם שייכים לאגף הימני של הלייבור. חלקם שייכים לאגף המרכזי של הלייבור. אלה ששייכים לאגף הימני והמרכזיים, מצדיקים את החתימה שלהם לקורבין, למשל באמירה, כן, הוא גם לא מגיע להתמודד. בסדר? זה אמירה דמוקרטית. מאחורי האמירה הדמוקרטית הזאת, יש כל מיני פרשנים שאמרו, כן, מועמד כזה חסר סיכוי, כמו קורבין, ייקח קולות מהמועמדים היותר רציניים של השמאל המקובל, הסופט לפט שבתוך מפלגת הלייבור, ואז יפנה את הדרך למועמדים שבעצם אותם חותמים היו מאוד מעוניינים בהם. 10 חברי פרלמנט חתמו, ג'רמי קורבין נבחר למועמד, ואז מתחיל קמפיין בחירות של כמה חודשים, שבמהלכו מצטרפים המון המון אנשים חדשים למפלגת הלייבור, ברובם הגדול אנשים צעירים. ולאט לאט יש תחושה במערכת הפוליטית,
שמשהו קורה שם. האספות של ג'רמי קורבין באמת מושכות המון המון אנשים, במיוחד, שוב, הרבה מאוד אנשים צעירים, אולמות מלאים, כל אירוע הוא הרבה הרבה יותר גדול ממה שהוא תוכנן מלכתחילה, ובתקשורת המיינסטרימית של אנגליה אומרים שבהחלט יש סיכוי די מפתיע שג'רמי קורבין הזה, הפוליטיקאי שאף אחד לא נותן לו סיכוי עדיין בעיתונים המכובדים של בריטניה, יצליח בסיבוב הראשון של הבחירות לקבל מספיק קולות כדי להגיע לסיבוב השני של הבחירות. מגיע הסיבוב הראשון של הבחירות, וג'רמי קורבין מקבל בסיבוב הראשון של הבחירות 60% מהקולות, ונבחר למנהיג מפלגת הלייבור. עכשיו, כל המערכת הפוליטית בבריטניה הייתה די בהלם, וההלם הזה התחלף בכמה חודשים שבהם כל העיתונות הבריטית ניהלה נגד קורבין, ניסתה להצדיק את הספקות שלה לגבי קורבין באופן רטרואקטיבי, באמירה שזה איזושהי תקלה במערכת, אבל לא באמת ייתכן שבן אדם כזה יהיה מועמד לראש ממשלת בריטניה הגדולה, לראש ממשלת הממלכה המאוחדת. עכשיו, אני לא מדבר איתכם על הצהובונים האנגליים. לא יודע מי מכם ראה אי פעם את הדבר הנורא הזה שנקרא הצהובונים של לונדון. הסן. כל הצהובונים, זה דיילי אקספרס, דיילי מייל, זה עיתונים שלידם ישראל היום נראה כמו הארץ. באמת, עיתונים איומים, איומים ונוראים, מבחינת הרמה, מבחינת השפה האלימה ומבחינת החוסר התוכן הפוליטי המוחלט. אני לא מדבר על העיתונים האלה, העיתונים האלה תמיד היו נגד הלייבור ונגד כל מועמד של הלייבור. אני מדבר על עיתונים רציניים, האינדיפנדנט, הגארדיאן. הטלגרף. הטלגרף הוא עיתון ימני. הגארדיאן שהוא עיתון מאוד מאוד איכותי, מאוד טוב, עם מאמרים מאוד מעניינים, ובדרך כלל אוהד את מפלגת הלייבור. אומר, הלייבור עשו פה טעות, בחרו מועמד שהוא לגמרי לגמרי לא אלקטבילי, וצריך לעשות את הכל כדי שהוא ילך. קורבין בעצם מתמודד מול עיתונות עוינת, מתמודד מול תקשורת מאוד מאוד לא אוהדת, לא רק התקשורת הכתובה, העיתונים, אלא גם התקשורת האלקטרונית. ואז הממשלה השמרנית של דייוויד קמרון מחליטה על מהלך של משאל עם בנושא הישארותה או יציאתה של בריטניה מהאיחוד האירופי. ואז הסיכויים של קורבין אפילו נראים עוד יותר גרועים מאשר מה היו קודם לכן. כי השאלה של כן אירופה, לא אירופה, בבריטניה, מבלי להיכנס כרגע לעומק הניתוח, היא שאלה שמסדרת את המגרש הפוליטי במישורים שהם מאוד מאוד נוחים לימין. כי אין תשובה מאוד טובה לשאלה מה צריך לעשות, כן אירופה, לא אירופה. זה מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מורכב, ובעצם גם הכוחות הממסד הפוליטי בבריטניה התחלקו בצורה לא לגמרי ברורה בשאלה הזו. מצד אחד, ההנהגה של המפלגה השמרנית וההנהגה של כל הממסד הפוליטי אמרו, בריטניה לא צריכה לפרוש מהאיחוד האירופי. מצד שני, חלק מסוים בתוך המפלגה השמרנית, בתמיכת חלק מסוים העיתונות הצהובה, וכמובן מפלגת העצמאות הבריטית, שזה מפלגה קיצונית, נקרא לזה בדלנית, תמכו בפרישה של בריטניה מהאיחוד האירופי, והתוצאות שמגיעות גם כן מאוד במפתיע, ברוב לא גדול, בניגוד לסקרי דעת הקהל המוקדמים, ההחלטה היא שבריטניה עוזבת את האיחוד האירופי, זה הרוב במשאל העם. כמעט כל ההנהגה של מפלגת הלייבור הייתה בעד ההישארות באיחוד האירופי. לעומת זאת, חלק מאוד גדול מהמצביעים של הלייבור, האזורים שבהם הלייבור חזק, הצביעו בעד פרישה מהאיחוד האירופי. זו הייתה סוג של הצבעת מחאה נגד הרבה מאוד דברים, ובעצם היה מתח מאוד גדול בין מה שכאילו העמדה הרשמית של המפלגה שהייתה הצביע להישאר, remain, לבין העמדה של המצביעים שהצביעו לצאת. הדבר הזה יצר מיד משבר אדיר בהנהגת הלייבור. הנהגת הלייבור, כשאני אומר הנהגת הלייבור, זה קודם כל הסיעה הפרלמנטרית, בא בטענות לקורבין. אתה בעצם יצרת מצב בהנהגתך הלא מוצלחת,
שבו העמדה שלנו לא הייתה מספיק חזקה, לא הייתה מספיק ברורה, לא הייתה מספיק רימיין, בגלל שאתה גם ביקורתי כלפי השוק האירופי, כלפי האיחוד האירופי, כלפי המנגנונים של בריסל וכדומה, והתוצאה היא שאנחנו כמפלגה הפסדנו, יחד עם בריטניה כולה, כי החליטו בעצם לעזוב את האיחוד האירופי. ואז מהלך מאוד מאוד מהיר, סיעת הלייבור בפרלמנט מתכנסת, וברוב עצום של 172 חברי פרלמנט, בהתנגדות של 40 בלבד, מחליטה להביע אי אמון בקורבין, ולהדיח אותו לאלתר מראשות המפלגה. מדיחים את קורבין מראשות מפלגת הלייבור, בתמיכה כמובן של כל העיתונות, גם העיתונות הימנית וגם העיתונות היותר נוטה ללייבור, מכריזים על מרוץ חדש להנהגת המפלגה. ואז מתעוררת בעיה משפטית מעניינת. האם ג'רמי קורבין צריך חתימות של 10 חברי פרלמנט כדי לרוץ? אני מזכיר לכם, זה יכולה להיות בעיה. עורכי הדין שלו היו מספיק טובים ומוכשרים כדי לנצח בעזרת הטיעון שהוא לא מעומד חדש, הוא בעצם רק רוצה להישאר ולכן הוא לא צריך את ה10 חתימות של חברי פרלמנט. הולכים לפריימריז נוספים, ג'רמי קורבין אחרי, אני מקצר לכם, חודשיים של מלחמות איומות בתוך מפלגת הלייבור, ג'רמי קורבין עולה ברוב שלו מ-59% ל-62%. ואז הפרשנים המקובלים בתקשורת הבריטית, כשאני אומר הפרשנים המקובלים, פרשנים שאני קורא אותם, נניח בגרדיאן, הפרשנים הפוליטיים הרציניים, אומרים, מפלגת הלייבור קברה את עצמה סופית. קברה את עצמה סופית. לא רק הם חושבים כך. ראש ממשלת בריטניה, תרזה מיי, המנהיגת המפלגה השמרנית, גם היא מגיעה למסקנה שמפלגת הלייבור קברה את עצמה סופית, ולכן מכריזה על בחירות מוקדמות. הכי טוב זה ללכת לבחירות כאשר היריב שלך נמצא מתחת לקרשים עמוק באדמה. הסיבה הרשמית היא שלשמרנים היה כמובן רוב בפרלמנט, היה להם את הרוב בפרלמנט, אבל הם רצו לקראת המסע ומתן על הברקסיט, על היציאה מהאיחוד האירופי, הם רצו בעצם להגדיל את הרוב שלהם, והסקרים אמרו שבמקום רוב של נדמה לי 8 או 9 חברי פרלמנט, הם יוכלו לחזור אחרי הבחירות עם רוב של 70 חברי פרלמנט, ושהלייבור הולך להתרסק בצורה פנטסטית. מערכת הבחירות מגיעה, מגיעות תוצאות הבחירות, ותוצאות הבחירות, הלייבור עולה ב-30 מנדטים, והמפלגה השמרנית שהלכה לבחירות כדי להגדיל את הרוב שלה, מאבדת את הרוב בפרלמנט. כל מה שאני אומר לכם כרגע, זה בדיוק ההפך ממה שכל הפרשנים ניתחו, הסבירו ושכנעו, גם בבריטניה וגם בעולם, לגבי מה שהולך לקרות בבריטניה. בואו נעבור לדוגמה השנייה שלנו, ברני סנדרס. ברני סנדרס התחיל את דרכו, היה גם קיבוצניק, נכון, בשער העמקים, התנדב, אני חושב, אי שם בשנות ה-60, אבל הוא התחיל את דרכו כחבר במפלגה הסוציאליסטית של ארצות הברית. מפלגה הסוציאליסטית של ארצות הברית, אני רוצה להגיד לכם, בניגוד להרבה מאוד מדינות בעולם שבהן מפלגה סוציאליסטית זה משהו משמעותי עם אלפים או עשרות אלפים או מאות אלפים של חברים, בארצות הברית, מפלגה סוציאליסטית של ארצות הברית זה מין קבוצה, זה לא באמת מפלגה משמעותית. יש בארצות הברית שתי מפלגות גדולות, דמוקרטים, רפובליקאים, ויתר הדברים הם התארגנויות קטנות ושוליות לחלוטין. בכל מקרה, מפלגה סוציאליסטית, מפלגה פרוגרסיבית של ורמונט. ורמונט מדינה מאוד קטנה, מבחינת מספר התושבים נדמה לי שהמדינה הכי קטנה, בצפון מזרח ארצות הברית. ובשנת 1973, ברני סנדרס נבחר להיות ראש עיריית ברלינגטון, עיר לא גדולה בוורמונט, ברוב של 12 קולות. נבחר להיות ראש עירייה ברוב של 12 קולות, מכהן בתפקיד הזה 8 שנים, ולאחר מכן מתמודד על התפקיד של להיות חבר בית הנבחרים. בארצות הברית יש 2 בתים, בית נבחרים וסנאט. לוורמונט יש רק נציג אחד בבית הנבחרים, רק נציג אחד בבית הנבחרים, של 2 חברים בסנאט, כי בסנאט זה מספר חברים שווה לכל אחת מ-50 המדינות,
בית הנבחרים זה לפי מספר תושבים, אז ורמונט כמדינה קטנה יש לה חבר אחד בבית הנבחרים. 1988 מתמודד בבחירות לבית הנבחרים, כנציג ורמונט, נכשל, 1991 מתמודד ומצליח, ונמצא בעצם מ-1991 כחבר בית נבחרים, הרבה שנים, ומשנת 2006 נבחר כאחד משני הסנאטורים של ורמונט בסנאט של ארצות הברית. הוא נבחר כמועמד עצמאי, לא כמועמד המפלגה הדמוקרטית. הוא נבחר כמועמד עצמאי, הוא מכריז על עצמו באופן מאוד מאוד גלוי כסוציאליסט, מה ששקול בישראל, לא יודע למה להשוות את זה אפילו, מה? ערבים או מה? אוהב ערבים נניח. משהו כזה, כן. אני לא בטוח אפילו שבארצות הברית להגיד סוציאליסט במשך רוב השנים האלה, זה לא היה אפילו יותר חמור מזה. זה כי, זה כאילו להגיד שהוא לגמרי נגד מה שנקרא The American Way of Life. כן? American Way of Life זה אנחנו נשתדל ואנחנו נצליח. מי שמתאמץ, שוחה ומגיע לגדה השנייה. מי שטובע בדרך, זה לא בגלל שהזרמים חזקים, זה לא בגלל שבים יש גלים, זה בגלל שהוא בן אדם גרוע. ולא רוצה לשחות, בזמן שאפשר לשחות וצריך לשחות ולהגיע לגדה השנייה. וסוציאליסט הוא מי שלא מסכים לסיפור האמריקאי המרכזי הזה, האתוס שכאילו כל החברה האמריקאית מאורגנת סביבו. אז ברני סנדרס נבחר, כיהן כחבר בית נבחרים סוציאליסט, אחר כך כסנאטור סוציאליסט, והביע עמדות מאוד שמאליות לאורך הרבה שנים בכל הנושאים. נתחיל כמובן שאלות של מלחמה, התנגדות למלחמה בעיראק, נושאים חברתיים, על מאבק על העלאת שכר המינימום, הרחבת הביטוח הרפואי. גם היום, דרך אגב, הוא מוביל מערכה לביטוח רפואי ממלכתי, משהו הרבה הרבה יותר רחב, הרבה הרבה יותר טוב מאשר אובמה קר, שזה התוכנית הפשרה שהנשיא אובמה הצליח והעביר בתחום הבריאות. משבר אקלים ונושא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד עקרוני שאותו אני צריך קצת להסביר בצורה קצת יותר מפורטת, זה הנושא של הרפורמה הפוליטית. בעיית הבעיות הכי גדולה של הפוליטיקה בארצות הברית זה העובדה שהפוליטיקה הזו נשלטת בצורה ישירה על ידי כסף גדול. כל הקמפיינים למיניהם של בן אדם שרוצה להתמודד להיות מושל או להיות אפילו שופט, או להיות חבר קונגרס, או חבר בית נבחרים, או ראש עיר, הקמפיינים האלה מבוססים על תרומות פרטיות, בהיקפים מאוד מאוד גדולים. מי שאין לו הרבה מאוד כסף, אין לו סיכוי להיבחר. בשנים האחרונות המצב החמיר מאוד מאוד בעקבות פסיקה של הרוב בבית המשפט העליון האמריקאי בפרשה שנקראת Citizens United, ששם בית המשפט העליון האמריקאי קבע שלא רק שבני אדם יכולים לתרום בלי הגבלה, גם תאגידים יכולים לתרום בלי הגבלה. בית המשפט העליון האמריקאי קבע שתאגידים, גם לתאגידים יש זכויות, יש להם זכות להתערב בפוליטיקה. ותאגידים יכולים גם לתרום כסף. אפשר להגביל את החירות של התאגידים. הדבר הזה הכניס לתוך המערכת הפוליטית האמריקאית כמויות של כסף אדיר, אדיר בהיקפים פשוט שלא יאומנו, שהוא תמיד כסף שהולך ברובו לאגפים הימניים של הפוליטיקה. זה כסף מאוד מאוד גדול שנכנס כמובן לצד הרפובליקאי, אבל גם בצד הדמוקרטי הוא נכנס למועמדים היותר שמרנים, היותר ממסדיים ואלה שהם. ואחת המערכות המרכזיות של ברני סנדרס לאורך כל השנים, זה הנושא של מהפכה פוליטית, מהפכה פוליטית שבמרכזה הרעיון של להוציא את הכסף הגדול מהפוליטיקה. להוציא את הכסף הגדול מהפוליטיקה, לבטל את הזכות של תאגידים לתרום בכלל, ולצמצם את היכולת בכלל של אנשים לתרום לתרומות שהן בגודל בינוני ומטה, בינוני וקטן. במערכת הבחירות האחרונה של המפלגה הדמוקרטית, ברני סנדרס החליט, למרות שהוא, אמרתי לכם, לא היה חבר המפלגה הדמוקרטית, החליט להציג את עצמו כמועמד לנשיאות מטעם המפלגה הדמוקרטית. אני רוצה להזכיר לכם, אנחנו היום חיים בתקופת הנשיא טראמפ, קצת קשה להגיד את המשפט הזה,
אבל מערכת הבחירות בארצות הברית, אם אנחנו נסתכל כמה שנים אחורה, ואני יודע שזה נשמע קצת מוזר כשאומרים את זה, נראתה הייתה באותה תקופה כמערכת בחירות שבסך הכל מכוונת למועמדת אחת שכנראה הולכת להצליח. הילרי קלינטון, רעייתו של הנשיא לשעבר, אישה שכיהנה בתפקיד של שרת חוץ, בהחלט, בהחלט אישה מאוד מוכשרת. רוב האנשים, אגב, שמכירים את הזוג קלינטון, אומרים שהאישה יותר מוכשרת מהבעל, מבחינת יכולות, אישה רצינית, ומעומדת מאוד מאוד מובהקת של הממסד הדמוקרטי. ממש מעומדת מושלמת של הממסד הדמוקרטי, מבחינת ההצבעות, מבחינת הרקורד, מבחינת הניסיון האישי וכדומה וכדומה, זה נראה היה שהיא הולכת להיבחר לתפקיד של המועמדת בקלי קלות. ובכל זאת, סנדרס לא רק נתן פייט, אלא כמעט ניצח את הפייט הזה. סנאטור, יהודי, מבוגר, די זקן אפשר להגיד אפילו כמעט, יליד 1941, ממדינה לגמרי שולית, שמכריז על עצמו כסוציאליסט, מייצר בארצות הברית תופעה מאוד מאוד דומה לתופעה של קורבין. שוב, קמפיין בחירות שמגיע ומצליח לגייס בהיקפים מאוד מאוד גדולים אנשים צעירים, קודם כל אנשים צעירים, קמפיין שמתבסס על המון המון תרומות קטנות, המון המון כסף קטן, אבל בהיקפים גדולים, כי זה המון אנשים שמגייסים כסף. אני רוצה רק לסבר את אוזניכם, הקמפיין השני הכי מוצלח, מבחינת גיוס כספים, היה הקמפיין של אובמה, נכון? אבל ברני סנדרס הצליח לגייס יותר כסף מאובמה, ובכלל לא לגייס כסף מוול סטריט. בקמפיין של אובמה, בקמפיין הראשון של אובמה, הוא קיבל לא מעט כסף מוול סטריט, קיבל לא מעט כסף מתאגידים גדולים, ברני סנדרס לא קיבל בכלל כסף מתאגידים גדולים, וגייס יותר כסף מאובמה. זה סיפור מעניין. ולכן, נורא נורא מעניין גם לראות, הרי בארצות הברית הבחירות הן לפי מדינות, כן? הפריימריז נעשות במדינות השונות של ארצות הברית, ומדינה אחרי מדינה, תוצאות מפתיעות שסנדרס מנצח. במגוון מאוד גדול של מדינות. מדינות צפוניות, מדינות דרומיות, מדינות גדולות, מדינות יותר קטנות, גם במדינות שהוא מפסיד בהן. הוא מפסיד בהפרשים צמודים יחסית. בסופו של דבר הוא מגיע לוועידה עם חלק גדול מאוד של הצירים, ואלמלא במפלגה הדמוקרטית יש חוץ מצירים, יש מה שנקרא סופר דלגייטס, שזה בעצם הפונקציונרים הבכירים של המפלגה, שהם כולם היו בעד הילרי קלינטון, וזה משקל מאוד גדול של צירים, הוא התקרב כמעט לחצי-חצי מבחינת מספר הצירים, מבחינת מספר הצירים בהתמודדות. הוא לא נבחר להיות מועמד המפלגה הדמוקרטית. בוועידה הוא בהחלט באופן מאוד מאוד חד משמעי אמר שצריך להתייצב לצידה של הילרי קלינטון. לא בקושי. הוא התייצב לצידה, הוא אמר שצריך להצביע עבורה, שצריך לעשות את הכל כדי שהמפלגה הדמוקרטית ינצח בבחירות. אבל המפלגה הדמוקרטית לא ניצחה בבחירות, והילרי קלינטון לא ניצחה בבחירות לנשיאות ארצות הברית. עכשיו, בעצם זה קצת מוטעה להגיד את מה שאני אמרתי, מכיוון שהילרי קלינטון קיבלה 3 מיליון קולות יותר מדונלד טראמפ. זו האמת. אבל חלק גדול מהאנשים שבעבר באו והצביעו בהמוניהם עבור אובמה כמועמד, לא יצאו להצביע עבור הילרי. ולכן, בשלוש מדינות, שהן פנסילבניה, מישיגן ו... וויסקונסין, הילרי קלינטון הפסידה לטראמפ. אגב, בשלוש המדינות האלה, ביחד, הפרש הקולות בין טראמפ לבין קלינטון היה 77,000 קולות. 77,000 קולות בשלוש המדינות האלה ביחד, זה ההפרש שנתן לטראמפ את שלוש המדינות האלה. שלוש המדינות האלה הן מדינות שבהם בפריימריז סנדרס ניצח את קלינטון. לא בפנסילבניה, נכון? בפנסילבניה היה טקו כמעט, אבל בשלוש המדינות האלה, כל הסקרים אומרים שאם סנדרס היה מתמודד מול טראמפ, הוא היה מנצח אותו בשיעור של בין 15% ל-17%.
זאת אומרת, אנחנו מגיעים למצב מאוד מעניין. מועמד שכמעט נבחר למועמד המפלגה הדמוקרטית, בניגוד לכל הסיכויים, לפחות ברמה התיאורטית, שוב, אף אחד מאיתנו לא יודע לנתח איך ההיסטוריה הייתה מתנהלת, אבל מבחינת הנתונים שיש לנו על הנייר, סקרים, נתונים שיודעים לנתח את המערכת במבט רטרוספקטיבי, מועמד כזה יכול היה באיזשהו סרט שאפשר לתאר אותו בעולם המציאות שלנו, גם להיות מועמד וגם לנצח את טראמפ וגם להיות נשיא ארצות הברית. מועמד שהוא סוציאליסט בארצות הברית. איך אמרנו? סוציאליסט בארצות הברית, מה זה בארץ? לא מצאנו את ההשוואה. אז אלה שני הסיפורים שאני מציע לנסות לדבר עליהם הערב. אני חושב שחשוב לדבר על הסיפורים האלה, מכיוון שהסיפורים האלה הם לא סיפורים מקומיים. זה לא איזשהו משהו ספציפי יוצא דופן שמאפיין רק את התרבות האמריקאית. זה לא משהו ספציפי יוצא דופן שמאפיין רק את תושבי בריטניה הגדולה. זה משהו שצריך לנתח אותו ולהבין אותו, מה קורה כאן? מה עומד מאחורי התופעות האלה? איך האנשים האלה שעל הנייר הם non-electable, אי אפשר לבחור בהם, הם לא בכירים. איך זה קורה שהאנשים האלה מצליחים לא רק להתמודד בצורה מכובדת, אלא גם לנצח ולהשיג תוצאות משמעותיות וליצור אלטרנטיבה אמיתית לשלטון? האמת היא שבאופן כללי יש בעולם כולו מגמה של דווקא הליכה ימינה בעצם. אז אני לא יודע אם כולם שמעו את השאלה, שמך? עידן. עידן אומר שבכל העולם יש מגמה של הליכה ימינה, וזה נכון, זה מאוד נכון. וגם בארצות הברית אנחנו רואים את ההליכה ימינה הזו בנשיאותו של טראמפ, שהוא גם כן מין מועמד כזה שבעצם בתיאוריה קשה להבין איך איש כזה בכלל נבחר. אני לא מדבר כרגע רק על העמדות הפוליטיות שלו, שהן באמת איומות ונוראות, אני מדבר על צורת התנהלות אישית שהיא כל כך, כל כך מזעזעת. כל כך מזעזעת, לא רק בריונית, בריונות נמצאת בפוליטיקה, אבל בשאלות שכבר רובנו חשבנו שהן כבר מאחורינו, אתם יודעים, דברים אלמנטריים של התייחסות בסיסית, אנושית, לנשים למשל. מין בן אדם שבכלל אתה לא מבין מאיזה כוכב הוא הגיע. זאת אומרת, זה מין משהו שלא לא שייך למה שחשבנו שכבר כולנו כבני אדם השגנו. נבחר לנשיא ארצות הברית. אז בהחלט, בהחלט צריך לראות משהו פה קורה למערכת משני כיוונים. זאת אומרת, יש הרבה מאוד כעסים על המערכת הזאת שהם מתבטאים או בהליכה למועמדים מאוד מאוד ימניים ומסוכנים, גזעניים, טראמפיים או דמויי טראמפ וכדומה, או בהליכה לכיוון השני. אבל ברור לגמרי שהשדה הזה שנקרא מרכז המפה הפוליטית נמצא בבעיה. עכשיו תראו, הפוליטיקה של קורבין ושל סנדרס סותרת את הדבר שתמיד תמיד מלמדים אותו בחוגים למדע המדינה. כאשר אתה נמצא במערכת בחירות מלמדים, אתה נמצא בעצם במרחב שמסתרע מהימין לשמאל. כן? יש אנשים שנמצאים מימינך, יש אנשים שנמצאים משמאלך, ואם אתה רוצה לנהל מערכת בחירות רציונלית, אתה צריך לנסות, ככה מלמדים בחוגים למדע המדינה, לתפוס את מרכז המגרש. אם אתה נמצא קרוב למרכז המגרש, אתה מכנס כמה שיותר אנשים, גם מהצד הזה שהם מהצד שלך, אבל אתה מתקרב למועמד שלך בצורה כזו שאתה יכול לסחוב את האנשים שנמצאים באמצע, בינך לבין המועמד שנמצא נניח ימינה ממך. התפיסה הזאת, אני חושב שגם בקמפיין, גם בסיפור של סנדרס, גם בסיפור של קורבין, אבל האמת היא שגם בסיפור של טראמפ, התפיסה הזו פשטה את הרגל. התפיסה, רגע, יהיה זמן לשאלות חברים, אני כבר מסיים. התפיסה הזו פשטה את הרגל. יש מאחורי התפיסה הזו הנחה שהיא כנראה הבעיה. וההנחה היא שלאנשים יש עמדות מאוד מאוד מגובשות, ושהמערכת הפוליטית צריכה רק להתאים את עצמה לעמדות המאוד מגובשות של האנשים. זה אחד הדברים שצריך כנראה להציב מסביבו או לידו סימן שאלה. לאנשים יש תחושות,
לאנשים יש דאגות, אבל אנשים לא תמיד יש להם את כל הפתרונות שהפוליטיקה חושבת שיש להם. אנשים מחפשים שהמערכת הפוליטית תיתן להם פתרונות. הם מחפשים שהמערכת הפוליטית תיתן להם פתרונות. אני לא יודע מה זה לא רציונליים, אני חושב שזה סוג של התנהלות רציונלית. אנשים קמים בבוקר, צריכים לנהל את החיים שלהם, הם לא יודעים בדיוק איך צריכה להתנהל מערכת הבריאות, או איך צריכה להתנהל מערכת החינוך, הם מצפים שהפוליטיקה תדע לתת להם תשובה. ואם בתוך הפוליטיקה הזו מגיעים אנשים שמציבים תשובה שהיא ברורה, שהיא מנסה לשכנע, ובעיקר, וזה המקרה גם של סנדרס וגם של קורבין, שאפשר להגיד עליהם הרבה הרבה דברים, אבל דבר אחד שבטוח אפשר להגיד עליהם, זה שהם אנשים ישרים, אמיתיים, בתוך מערכת פוליטית שהולכת ונדמת לאיזשהו זיוף אחד גדול, שבו כולם מספרים סיפורים, ואף אחד לא באמת עושה את מה שהוא הבטיח שצריך לעשות, רק דקה לפני שהוא נבחר. אז ברגע שיש לך פוליטיקאים כאלה שבאים ואומרים לאנשים את האמת שלהם, שאולי אנשים אפילו לא ב-100% משתכנעים בה, אבל הם מבינים שזה פוליטיקאי שאומר את האמת שלו, ולאמת הזאת יש היגיון, והיא מנסה להגיע לאנשים, אז אנשים מוכנים לתת לזה צ'אנס. אנשים מוכנים לתת לזה צ'אנס. אני חושב שזו נקודה נורא נורא משמעותית, שצריך ללמוד גם מהסיפור של סנדרס וגם מהסיפור של קורבין. והיא אגב מנוגדת ב-180 מעלות לפוליטיקה שנוהגים איתה בארץ. אם אנחנו נסתכל על המנהיגים הבולטים, נניח של הצד האופוזיציוני לממשלת נתניהו, ניקח את יאיר לפיד, או ניקח את אבי גבאי, המהלכים של שניהם הם לשבור כמה שיותר חזק ימינה, כמה שיותר חזק ימינה, עד כדי כך שהבוחרים שלהם בעצמם לא תמיד מבינים מה הם עושים. זאת אומרת, אפילו אנשים שתמכו בגבאי ותמכו בגבאי בהתלהבות כאשר הוא התמודד לרשות מפלגת העבודה, מסתכלים ולא מבינים מה הוא באמת רוצה, ומה בדיוק הפוליטיקה שלו, לאן היא הולכת. והתוצאות דרך אגב, אנחנו עדיין לא בבחירות, אבל לפחות בינתיים, רואים שככל שאבי גבאי הולך ימינה, במקום שהוא יתחזק, הוא הולך ונשחק. הוא התחיל עם 27 מנדטים, סליחה? יאיר לפיד, לא, קודם כל בוא נגיד משפט על יאיר לפיד ואחר כך על אבי גבאי ואחר כך נגיד משפט על יאיר לפיד. אבי גבאי התחיל ב-26-27 מנדטים בתקופה שהוא נבחר. עכשיו הסקרים מדברים, שוב, סקרים, אף אחד מאיתנו לא יודע, אבל אלה הסקרים, גם קודם זה היו סקרים, מדברים על 13 מנדטים, שזו תוצאה איומה ונורא למפלגת העבודה. ויאיר לפיד, צריך להגיד, הוא מועמד ש... גם לגביו בכלל לא ברור מה אומרת התמיכה בו. כי התמיכה בו בעיקר אומרת שיש המון אנשים שלא רוצים את נתניהו, ולא יודעים מה יש. זאת אומרת, יאיר לפיד נראה כרגע בתור המועמד הבולט, במיוחד כשאבי גבאי נראה די חיוור, אז יאיר לפיד נראה המועמד היותר בולט, ואז הוא מרכז סביבו תמיכה, אבל גם התמיכה הזאת רחוקה מלהרקיע שחקים. בסקרים האחרונים זה 24-25 מנדטים. זה לא מספר ששובר את המערכת הפוליטית ולא משנה את סדרי העולם כאן. אז אני אומר, אבל מבלי להיכנס אפילו לפרטים האלה, צריך להגיד שהפוליטיקאים שאצלנו נמצאים באופוזיציה לא חושבים שצריך לאתגר את המערכת מצד שמאל, הם חושבים שצריך להידמות לשלטון ככל האפשר ולנסות לא להתרחק ממנו יותר מדי. אם נתניהו תוקף ערבים, אז יאיר לפיד יסביר את ההיגיון בזה. אם נתניהו מציע קמפיין נגד שמאלנים, אז אבי גבאי יעדכן שבאמת השמאל שכח מה זה להיות יהודים. זאת אומרת, זה מה שקורה, כן? זה מצחיק אבל עצוב. והמודל שאנחנו מדברים עליו הוא מודל הפוך לגמרי. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה שצריך, אני חושב, ללמוד גם בקמפיינים, גם מהסיפור של סנדרס וגם מהסיפור של קורבין, זה חשיבותה של הפוליטיקה מחוץ למגרש המפלגתי. בעצם אנחנו מדברים על שני מועמדים שהם לא מועמדים של המפלגות שלהם. הם לא מועמדים של המפלגות שלהם. עד עצם היום הזה, קורבין, אחרי הניצחון שלו, הוא עדיין לא המועמד שהמפלגה שלו באמת רוצה אותו. הוא מועמד שבעצם הכוח שעומד מאחוריו זה תנועה חוץ פרלמנטרית שנקראת מומנטום, התארגנות
לא יודע, יש פה חברים שמכירים אותה יותר טוב ממני, אז אולי מישהו יתאר אותה. אבל זו התארגנות שבעצם התארגנה לתמוך בקורבין ולתמוך בקו הפוליטי שלו ובאג'נדה הפוליטית שהוא מנסה להציג. אבל התארגנות שאיננה המגרש הפוליטי הפרלמנטרי הקלאסי. כל הקמפיין של סנדרס הוא קמפיין גרס רוץ של התארגנות שטח, של סניפים, של מעגלים, של תנועת מתנדבים, של כל מיני דברים שהם בעצם מחוץ למגרש הרגיל של המפלגה הדמוקרטית. והנקודה השלישית שמאוד משמעותית וגם היא מעוררת הרבה מאוד שאלות, זה התפקיד המשמעותי של הצעירים בתוך הסיפור הזה. גם אצל סנדרס, גם אצל קורבין, מדובר בתנועות שבהם השיעור של הצעירים הוא עצום. וזו שאלה נורא נורא מעניינת. מה קורה כאן? למה דווקא צעירים הולכים לאלטרנטיבות כאלה? ואני חושב שגם לתשובה הזאת יש, לשאלה הזאת יש תשובות שמעניינות. זאת אומרת, אנשים צעירים היום שגדלים ב-2017, בעולם המערבי, 2018 כבר, בעולם המערבי, כן, צריך להתעדכן. בעולם המערבי גדלים למציאות שהיא מציאות לא פשוטה. זאת אומרת, אומרים, הדור שלנו אומר לאנשים הצעירים, כן, רק תגדלו, תעשו את מה שהחברה מצפה מכם, תלכו ללמוד וזה, ואז תסיימו את הלימודים שלכם, ואז העולם פתוח, תוכלו להצליח והכל. אנשים יוצאים לעולם החיים האמיתיים ורואים שהעולם לגמרי לא פתוח, קשה להשיג דירה, לא רק לקנות דירה, לשכור דירה קשה. מגיעים לשוק עבודה שהוא שוק עבודה מאוד מאוד לא בטוח, אנשים עוברים מתעסוקה לתעסוקה, זה לא העולם שפעם היה, שהיית נכנס למקום עבודה, היית יכול לעבוד עד לפנסיה ומקבל אחר כך פנסיה ראויה וטובה. אנשים צעירים נכנסים לעולם בלי ביטחון, ואנשים צעירים, רבים מהם, מרגישים שיש משהו מאוד מזויף בהבטחה הגדולה של החברה לגבי מה אנחנו בעצם עושים, ולכן אנשים צעירים מוכנים לחשוב על אלטרנטיבות ועל אלטרנטיבות שהן מאוד מאוד משמעותיות ומרחיקות לכת. אני רוצה לסיים ולהגיד שבתיאור הזה של סנדרס וקורבין אני לא מנסה להפחית ממה שנשאלתי כאן קודם על המגמות המאוד מסוכנות שקיימות בעולם. יש לנו לא רק דברים מעוררי תקווה בקמפיינים כאלה, יש לנו גם בארצות הברית, בכל זאת, נשיא שהוא דונלד טראמפ, ויש לנו בכל זאת באירופה עליות של מפלגות פשיסטיות וגזעניות בצורה מאוד מאוד מסוכנת ומפחידה. ובוודאי גם אצלנו בארץ. אצלנו בארץ בוודאי אנחנו רואים את המגמות המסוכנות, את הכוחות המאיימים שנמצאים, את הפוליטיקה השנאה, הסתה והפילוג וההפרדה שהממשלה הזו מובילה. מה שאני מנסה להגיד זה שמשני הסיפורים האלה אנחנו יכולים כן לחשוב על מרחב אפשרויות שהוא יותר גדול ממה שתפסנו אותו קודם לכן. לפני שקורבין היה מועמד, לפני שסנדרס היה מועמד, אף אחד לא חשב שבארצות הברית או בבריטניה דבר כזה יקרה. אף אחד לא חשב את זה. וזה קרה. וזה יכול לקרות גם במקומות אחרים. ואני חושב שהאתגר של אנשים שחושבים על שינוי חברתי, הוא בדיוק האתגר הזה, לנסות לחשוב איך בחברה שלנו אנחנו מייצרים דינמיקות של שינוי. אנחנו חיים במקום אחר, במציאות אחרת, במורכבויות אחרות. אף אחד לא יכול להעתיק שום דבר משום מקום לשום מקום אחר, בוודאי לא אלינו. אבל האתגר שלנו, כאנשים שמתמודדים בתוך החברה הישראלית, הוא כן לראות מהן האפשרויות, מהן הכוחות, מהן הפוטנציאלים שקיימים אצלנו והם קיימים. הם קיימים, אנחנו יכולים להזכיר לעצמנו את המחאה החברתית העצומה של 2011, עם כל המורכבות שלה. היו מאות אלפי אנשים ברחובות שדרשו משהו אחר, שאולי הם לא הבינו אותו עד הסוף, אולי הם לא ניסחו אותו עד הסוף, אולי עשו המון המון טעויות אחרות, אבל היו שם מאות אלפי אנשים שרצו משהו אחר. וזה פוטנציאל שנמצא, כי אף אחת מהבעיות החברתיות לא נפטרה מאז 2011 ועד היום. הפוטנציאל הזה נמצא כשאנחנו רואים את האנשים האלה שיוצאים החוצה לרחובות ומרגישים שמשהו רקוב במערכת. וזה אנשים שיוצאים בהרבה מקומות, והם אגב שונים זה מזה. ההפגנות הן לא אותן הפגנות בתל אביב ובמקומות אחרים. יש כל מיני הפגנות עם כל מיני סוגים של אנשים. אז יש פה סיפורים שקורים בחברה שלנו ושכדאי שנחשוב עליהם, ננתח אותם, ננסה לבנות יחד איתם ונעשה גם פה איזושהי מהפכה שיהיה פה מקום הרבה יותר טוב. תודה רבה.
תחילת ההכרה בכך שאומנם הקשרים הבינלאומיים שכל אזרח יכול ליצור לעצמו ברחבי העולם, וגם החברות השונות והתאגידים יכולים להיות בינלאומיים, הרעיון הזה מתחיל להראות את איתותיו, את החולשות שלו, בזה שהחברה מתפרקת, החברה שבה אנחנו חיים מתפרקת. זאת אומרת, בגלל המטוטלת שזזה לקראת החירות האינדיבידואלית והחירות של התאגיד, אולי זה הזמן שהמטוטלת אמורה לחזור בחזרה לשוויון בצדק חברתי, אם אנחנו רוצים מבחינה פילוסופית לחלק את שני הכיוונים האלה, ראי עניין טבע, שהולכים להקים את להעביר את ה-Research and Development, את המחקר ופיתוח להודו, את המוח היהודי הולכים להקים בהודו, אוקיי? ומה שקשור לזה, ולכן גם הצעירים לא יכולים למצוא עבודה, והעולם לא פרוס לפניהם. בגלל השאלה השנייה שלי, קשורה לזה שאולי יש צורך לרדת אולי ברמת חיים, אולי יש את ההכרה הזו, האם הקהל הישראל, האם הציבור מכיר בזה שיכול להיות שיש צורך להוריד מהחירות, להוריד מאיכות החיים, להוריד מהרמת חיים, בכדי לחזור שוב לשלוט בערבות ההדדית החברתית שיש לנו. וזה צורך של כל אחד מאיתנו. האם אתה חושב, גם מתוך הניסיון של קורביין וסנדר, שיש ביטוי לצורך כזה בכל אחד מאיתנו, כדי ליצור הגנה לגבי הקהילה שבה אנחנו חיים? כן, תודה. בבקשה. כן, אז קוראים לי אנדרי. אז השאלה שלי היא כזאת. במהלך ההרצאה גם דיברת על האופוזיציה, אז תדע, אני רציתי להעיר, בשביל שיהיה בן אדם בישראל כמו קורביין או סנדרס, גם צריך שתהיה גם אופוזיציה חזקה. כי כמו שאמרת, גבי ולפיד, הם הרי המטרה שלהם זה ללכת ימינה, זה האסטרטגיה שלהם. וכל עוד זה קיים, אז לא יהיה בן אדם כמו קורביין וסנדרס. והשאלה השנייה, רציתי לשאול, אם כאילו לדעתך מה שבעצם דרוש זה יותר שינוי מערכתי, לשנות בעצם את המערכת הקיימת, כאילו לשנות אותם ממש עם בפנים ולהקים תנועות שטח, מסגרות פוליטיות חדשות. ואתם בעצם להביא למה שקיים היום. רק רציתי להעלות עוד נקודה, שזה לא רק פוליטיקה של ימין ושמאל, אלא פוליטיקה של למעלה ולמטה. מההיכרות האישית שלי בקמפיין של סנדרס, גם בוויסקונסין וגם במישיגן וגם בפנסילבניה ובירג'יניה, אנשים לא התלבטו בין קלינטון לסנדרס, אלא בין סנדרס לטראמפ הרבה פעמים, כי הם רצו פוליטיקאי של למטה, שהוא לא מסודר עד הסוף, וזה חלק מזה, זה האישיות, אבל זה גם חלק מזה, זה הרטוריקה. זאת אומרת, לא להגיד לכולם, כמו שהילרי קלינטון עשתה, אני חושבת שפרגנת לה קצת יותר מדי, שאתם זבל בעצם, white trash, אתם לא מעניינים אותי, אתם כולם גזענים, ולא מעניין אותי מה שאתם חושבים עליי, זה לא עובד. מה שעובד זה להגיד, יש לכם הצדקה לכעס שלכם, ותבואו ותצטרפו עליי. אלו היו ההוראות שלו אלינו, איך לשכנע אנשים, וזה עבד. אז איך אפשר בארץ גם קצת להתנתק מן האליטיזם של השמאל, שזה לא רק המצאה של הימין, וליצור שמאל שזה גם שמאל מלמטה. ישר אחרי שחנה אמרה את הדברים, רציתי גם לשאול, להגיד, קוראים לי אלון לי, אני המנהל הארצי של תנועת עומדים ביחד. ואני חושב שזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות, אבל באמת בערב כזה אנחנו גם מנסים לחשוב על איך אפשר לעשות את זה. כי עומדים ביחד מנסה בשנתיים שאנחנו קיימים כאן לעשות משהו שהוא די מאתגר בישראל, לייצר שמאל מסוג שלא היה כאן, שמאל שמתחיל 100 אנשים, המקומות שבהם אנשים נמצאים, שנבנה מתוך הבעיות של האנשים והמחשבה על איך באמת אפשר לחבר את הצרות, את האינטרסים, את המחשבות והצווחים של אנשים לשינוי משותף שיטיב עם, בוא נגיד, עם הרוב המוחלט של מי שחיים כאן, לא רוב יהודי או לא מיעוט ערבי, אלא רוב משותף של אנשים שלא מתחלקים לפי חלוקה לאומית או חלוקה גילאית או חלוקה של גברים או נשים, אלא פשוט יודעים שיש להם אינטרסים משותפים ויש מיעוט קטן שעומד מולם שדווקא מרוויח מכל המצב הקיים. אבל זה אתגר מאוד מאוד גדול, כי ככל שאנחנו מנסים, אנחנו הולכים ומעמיקים בעבודה שלנו בארץ, אנחנו מגלים שדווקא
כשבאים לאנשים ומנסים להיבנות במאבק עם עובדי טבע או במאבק נגד הריסות בתים בנגב או במאבק אפילו לשלום ונגד הכיבוש, מגלים שיש חומה, חומה מאוד חזקה על מה שאנשים בכלל מבינים שזה שמאל, הדבר שאותו אתה בא ומייצג. ואנחנו לא רוצים להיות שמאל כזה, לא רוצים להיות שמאל שאומר לאנשים, אנחנו יודעים מה הכי טוב בשבילכם, הערכים שלנו הם ערכים יותר טובים מהערכים האחרים, או אנחנו חילוניים לגמרי ואין אצלנו מקום לדתיים. ואני חושב שהם, שבערב כזה, אני מאוד שמח שמעגל תל אביב ירגל אותו, אנחנו צריכים לחשוב על איך מייצרים כזה שמאל, שמצליח קודם כל להיות נוכח איפה שאנשים נמצאים, ולהתחיל מהמקומות שהם יוצאים מהבוקר או מהבית, שואלים את עצמם איך אפשר לשנות את החיים שלנו, איך אפשר לשנות את המציאות שלנו, וזה באמת ממש אתגר. אז אם יש לאנשים גם רעיונות, אני בטוח שאולי דוב גם יכול לנסות לתרגם את זה, איך עושים את זה בישראל, אבל אם יש רעיונות, אתם מוזמנים להצטרף אלינו ולחשוב ביחד. שניהם מתחבור, זאת אומרת, אם הם מסתכלים גם על קורבין וגם על סנדרס, הם שניהם הלכו מאולי קצוות למפלגות, לתשתית קיימת של מפלגות שהן בסך הכל במקום יחסית גם במיינסטרים, כן. אדם כמוך יכול להיות מועמד למרץ למשל? כשאת אומרת מרץ, את מתכוונת למפלגה גדולה. לא, בסדר, לא, לא, בסדר. מבחינת רוב האנשים, המפלגה הערבית המשותפת היא לא בכלל אופציה שהם בכלל יכולים לחשוב. אם אני מבינה נכון את מה שאתה אומר, אתה אומר שמה שצריך בשביל הצלחות שכאלה זה שילוב גם של פוליטיקה לאומתית מסוג מסוים, שהיא באמת לא השחור נגד הלבן, אלא איזשהם גוונים חדשים יותר מעניינים שבאמת הם נגד דברים גם במחנה הזה וגם במחנה הזה, וכן אכן צריך גם איזושהי אישיות, צריך איזשהו בן אדם, והשילוב של שני הדברים האלה, זה מה שמאפשר את האפשרות הזו. זה מה שאתה, הבנתי נכון, שמה שאנחנו צריכים זה שמין פריק אקסידנט כזה, ששני הדברים יקרו בזמן של באותו הזמן, ושהוא זמן של בחירות. אני חושב שהשאלה שלך נורא נורא חשובה, כי אני חושב שהמנגנונים של הגלובליזציה הם חלק מאוד מרכזי ממה שקורה, אבל לא רק המנגנונים של הגלובליזציה במציאות, אלא גם הסיפור של הגלובליזציה, או האידיאולוגיה של הגלובליזציה, וההתנגדות שהאידיאולוגיה הזו מייצרת. ויש פה סיפור מאוד מאוד מעניין. את צודקת שאחד הדברים שקורים בחברה שלנו זה תהליכים של פירוק חברתי, שבו המון המון אנשים מחפשים לעצמם עוגנים במציאות, כי בניגוד למיתולוגיה שאנחנו מחונכים עליה, בני אדם הם לא אטומים בחברה. בני אדם הם יצורים מאוד מאוד חברתיים. הם צריכים את הרקמה החברתית, הם מחפשים את הרקמה החברתית. ואם הרקמה החברתית מתפרקת, הם מחפשים לעצמם מוגנים שיכולים להיות לפעמים מוגנים מאוד מסוכנים. כמו גזענות, לאומנות, או דתיות מאוד מאוד קיצונית ואגרסיבית. אבל הצורך שעומד מאחורי הדברים האלה הוא צורך אנושי מאוד מאוד עמוק, שהמציאות המפרקת הזאת של הגלובליזציה, הטורבו-קפיטליסטית הזאת, מאוד מאוד מחזקת את הצורך הזה, ולכן כל הדברים האלה נורא נורא מתחזקים. אז כשאנחנו מדברים על לייצר פוליטיקה אחרת, אנחנו צריכים תמיד לחשוב על פוליטיקה אחרת, לא רק במובן של איזשהם טקסטים, רעיונות ומצע, אלא גם במובן של איזשהו סוג של השתייכות. גם במובן של משהו שמייצר איזושהי תרבות, איזשהו מקום שבו אנחנו יכולים להיות ביחד, לא רק כבני אדם פוליטיים, אלא כבני אדם. החיבור הזה, שהוא חיבור שהדתות למשל מאוד מאוד מצליחות לעשות אותו, הוא חיבור נורא נורא חשוב. ושמאל רציונליסטי כזה, שרק מציע לאנשים, תתפקדו כדי לבוא ולעשות פריימריז, או לא פריימריז, פתוחים או סגורים וזה, הוא ממש לא יודע להגיד לאנשים את מה שאנשים צריכים. אנשים לא מתעניינים בדבר הזה, זה באמת נורא נורא לא מעניין, אם זה יהיו פריימריז כאלו או פריימריז אחרים. זה לא הניסיון לייצר איזושהי קהילה של אלטרנטיבה, שהוא דבר נורא נורא חשוב. לגבי השאלה של חירות או שוויון, חירות או ערבות הדדית, אני תופס את הדברים אחרת.
אני לא מקבל את התפיסה, זו תפיסה קלאסית של דויצ'ר, כן, שאומרת, זה או חירות או שוויון, ואם אתה עולה בחירות אתה מצמצם בשוויון, ואם אתה עולה בשוויון אתה מצמצם בחירות. התפיסה שלי היא אחרת. אני חושב שחירות ושוויון הם שני ערכים שהולכים ביחד. ובאופן אמיתי, באופן אמיתי, ככל שאין שוויון בחברה, להמון המון אנשים אין באמת חירות. אין באמת חירות כשאין שוויון בחברה. אני כתבתי לפני הרבה שנים מאמר על ספר של אלכסיס דה טוקוויל, הדמוקרטיה באמריקה, וקראתי לו למאמר הזה, אבל מהי דמוקרטיה בעולמה של פועלת טקסטיל? זו שאלה נורא נורא חשובה. והשאלה הזו, התשובה לה היא חירות, אבל גם שוויון. כי אם אין שוויון, אז אין באמת חירות. ואם... מה? זה כמו גירוש מרצון, בדיוק. ולכן אני לא מקבל את התפיסה הזאת שאומרת זה או חירות או שוויון. אנחנו צריכים להיאבק על החירות ועל השוויון, כי שניהם הולכים ביחד. אם לא תהיה חירות, לא יהיה שוויון, ואם לא יהיה שוויון, לא תהיה גם חירות. לא תהיה גם חירות. לגבי הפוליטיקה אצלנו ואיך אני רואה אותה, אני חושב שאנחנו נמצאים במשבר מאוד מאוד עמוק של הפוליטיקה. משבר מאוד מאוד עמוק של הפוליטיקה, שהוא לא רק משבר של התשובות הפוליטיות, אלא הוא גם משבר של המבנים הפוליטיים. זה, המבנים הפוליטיים בעצמם נמצאים במשבר. למשל, הגוף הזה שנקרא בשם מפלגות, שאגב, אני מאוד בעדו. אני אגב, גילוי נאות, אתם גם יודעים את זה, אני שייך למפלגה, אני מאמין במפלגות, אני מאוד בעד מפלגות, אבל מפלגות היום נמצאות במשבר, כל המפלגות. אני כרגע לא בא לחלק ולהגיד איזה מפלגות יותר טובות ואיזה פחות טובות, כי האמת היא שכל המפלגות במשבר. מפלגות היו בעבר, לפני עשרות שנים, היו צורה של התארגנות פוליטית שבהם אנשים ידעו להתכנס ביחד, לייצר תרבות משותפת, ערכים משותפים, להיאבק ביחד, לעשות דברים ביחד, לייצר משמעות, עולם משמעות ותוכן משותפים. היום המפלגות התרוקנו מרוב התכנים האלה, ומה שנשאר זה פלטפורמות שהמטרה שלהם זה לבחור אנשים בבחירות. והכל כמובן מאורגן לפי טקטיקה, וזה לא באמת כזה מעניין, וגם בחירות זה קורה אחת לכמה שנים, ורוב הזמן זה לא רלוונטי, וזה לא נותן לנו תשובה למה עושים היום. היום אין לנו בחירות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להמתין ולחכות שיהיו בחירות? לא. אנחנו צריכים לחשוב על מה אנחנו יכולים לעשות בעולם המציאות עכשיו. עכשיו, מבחינה זו, אני באופן אישי מאוד מאוד שמח על התארגנויות, כמו למשל ההתארגנות הזו של נשים עושות שלום, או עומדים ביחד, כן? שאלה התארגנויות שאומרות לנו, אנחנו כבני אדם יכולים להשפיע על המציאות עכשיו. אין לנו בחירות. זה לא אומר שאנחנו צריכים לשבת ורק לקלל מול הטלוויזיה. נחשוב, נתארגן, נפעל, נשפיע, נעשה שינויים. אגב, הן עושות שינויים. אני יכול לספר על זה אפילו, ולהראות לכם איך בכל מיני דברים, דברים כאלה עושים שינוי, מצליחים לעשות שינוי. אז אני אתן דוגמה אחת, לא, אני אתן דוגמה אחת נורא נורא קטנה, נורא נורא קטנה, אבל אני פשוט מכיר אותה במבט מבפנים, ולכן היא מבחינתי דוגמה נורא מרגשת. יש את המאבק הזה של הנכים, בסדר? עכשיו, המאבק של הנכים הוא מאבק מאוד מאוד הירואי, אבל האמת היא שהוא לא כל כך התקדם. הרבה זמן הוא לא התקדם. ואז הנכים החליטו לעשות מעשה, זה היה לפני כמה חודשים, והחליטו פשוט להתחיל לחסום כבישים. התחילו לחסום כבישים, וזה נורא בעיית, זה היה מהלך מאוד מוצלח, כי זה מייצר המון המון בלגן, וזה פתאום הפך את המאבק של הנכים למשהו שנמצא בסדר היום של כולם, כי כולם תקועים, במלא בפקקים. אז עוד כשיש נכים, אז זה בכלל עוד יותר תקוע. וזה גם מהלך חכם, כי זה, מה תעשה? המשטרה תבוא ותפנה בכוח נכים, זה גם נראה נורא והיום. לכן המהלך הזה היה מהלך מאוד מוצלח. ואז הממשלה בעצם, הממשלה, המשטרה, כל המערכות הממסד, החליטו על תשובה נורא חכמה לדבר הזה, ואמרו, אוקיי, אנחנו לא נפנה אותם בכוח, אנחנו ניתן לכל נכה כזה שתופסים אותו בצומת, קנס 500 שקל. אז בסדר, אני בסדר. אז אני רק אסיים את הסיפור הזה. קנס של 500 שקל לכל נכה, בסדר? זה כלי נורא אפקטיבי. ואז באמת אחת היוזמות שלומדים ביחד הייתה היוזמה של לפתוח Head Start, של לגייס תרומות לטובת המאבק הזה של הנכים. אני לא יודע, המטרה הייתה תוך שבועיים לגבל, להשיג 20,000, אני אולי לא מדייק במספרים. תוך יום גייסו, לא יודע מה, 70,000,
ופתאום היה כסף שבעזרתו אפשר היה לבוא לנכים ולהגיד להם, חברים, אתם יכולים להמשיך לחסוך את הכבישים. תקבלו את הכנסים, תכנסות. עכשיו, זה בעצם היה איזשהו סוג של נקודת שבירה של המערכת. ותוך שבועיים אחרי הסיפור הזה, הגיעו איתם להסכם. עכשיו, אני אומר לכם, מתוך הכרה פנימית של, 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 של המלחמה הזאת, אני יודע לראות את נקודת השבירה הזו, שבו המערכת לא יודעת איך להמשיך להתמודד עם המאבק הזה. לא יודעת. הם ניסו, והכלי שהם בחרו בו, שהוא היה כלי טוב, לא הצליח. אז אני אומר, דוגמה נורא נורא קטנה, אבל עושה שינוי בעולם המציאות. וזה במקום לשבת ולקטר על מצב הנכים, אז אתה עושה משהו כזה ומצליח לעשות שינוי. נקודה, אז אני אומר, המשבר של הפוליטיקה, אני חושב שמוביל, צריך להוביל אותנו לשאלה שהיא לא שאלה ממוקדת בחירות, והיא לא שאלה שממוקדת מפלגות, אלא שהיא שאלה שממוקדת במה אנחנו יכולים לעשות בחברה שלנו, איך אנחנו יכולים להתארגן ואיך אנחנו יכולים לפעול. ולכן ברשותכם, כיוון שאנחנו באמת באמת לא בתקופה של בחירות, אני לא הולך להיכנס לשאלה של איזה מפלגות ומה מפלגות ומה היתרונות של מרץ ומה החולשות של מרץ. זה לא רלוונטי כרגע. מי שמרגיש נוח במסגרת מפלגתית כלשהי על הכיפק, מצוין, שיהיה בה ושיהיה פעיל בה, והמון המון אנשים שלא מצליחים למצוא את עצמם באף מסגרת מפלגתית, שיעשו פשוט ביחד את מה שהם חושבים שצריך לעשות. את מה שהם חושבים שצריך לעשות. לגבי השאלה של חשיבותם של מנהיגים, אני חושב שבהחלט מנהיגים חשובים, ואני לגמרי בטוח שהתארגנויות גם מצמיחות מנהיגים. התארגנויות מצמיחות מנהיגים. לגבי השאלה של מפלגות ממוסדות, אז אני בחרתי שתי דוגמאות בשיחה הזו, אבל האמת היא שהייתי יכול לתת עוד דוגמאות. הייתי יכול לתת לכם את הדוגמה של ז'אן לוק מלנשון, שכמעט היה מועמד לנשיאות צרפת, ויכול להיות שגם היה נבחר לנשיאות צרפת, שלא בחר בהצטרפות למפלגה גדולה, מפלגה ממוסדת, ויצר קמפיין בחירות מדהים בצרפת, מדהים. הייתי יכול לתת לכם את הדוגמה של פודמוס, התנועה שצמחה כתוצאה מהמחאה החברתית בספרד, שמייצרת מודל אחר לגמרי של פוליטיקה, לא מתוך המפלגות הממוסדות. אז השאלה, כן מפלגות ממוסדות או לא מפלגות ממוסדות, היא שאלה פתוחה. לפעמים זה יכול לעבוד דרך מפלגות ממוסדות, לפעמים זה עובד בדרכים אחרות, אבל המכנים המשותפים המעניינים הם לא זה. הם לא האם זה מפלגה ממוסדת או לא, אלא יכולת ההתארגנות של אנשים אחרים, יכולת הגיוס לתוך הפוליטיקה, היכולת לחלק את העולם אחרת, לא בצורה הסטנדרטית. זה נורא נורא חשוב, ההערה שלך נורא חשובה. ופה אני אומר לכם, אנחנו כולנו, רובנו בחדר הזה, אנחנו מגדירים את עצמנו כאנשי שמאל, אולי כולנו. השמאל בישראל נכשל בענק בתחום הזה. השמאל בישראל, בעיני אנשים שאינם שייכים לשמאל, נתפס כקבוצה קטנה, מנוקטקת, מתנסית, מסתגרת, צדקנית, שיודעת לספר לכולם איך נראה הצדק ואיך כולם לא בסדר. אז למה שאנשים נורמליים ירצו להצטרף לדבר הזה? אז אני אומר, כן, יש המון מה ללמוד מצורה אחרת של הסתכלות על העולם ועל בני האדם שנמצאים סביבנו. השאלה היא, האם יש לך מנהיג אידיאלי ומהו המנהיג אידיאלי? או הנכון, או המתאים, או הטוב? בפוליטיקה מאוד מאוד חשוב שאנחנו נתכוון למה שאנחנו אומרים. אבל זה שאנחנו מתכוונים למה שאנחנו אומרים, זה עדיין לא אומר שאנשים שנמצאים מולנו מבינים בכלל מה אנחנו אומרים. והניסיון הכי חשוב בפוליטיקה, מעבר לזה שכמובן תהיה נאמן לעצמך, זה שאנשים פשוט יבינו על מה אתה מדבר. אגב, זו אמירה שהיא נורא אוניברסלית, וזה אותו דבר כשאתה מדבר למרצים באוניברסיטה, וכשאתה מדבר לאנשים בשוק התקווה. זה אותו דבר. אנשים צריכים לנסות לעשות את המאמץ לתקשר. עכשיו, יש לנו כשמאל, יש לנו עוד כל מיני בעיות. את הזכרת את הבעיה של התארנות, בעיה מאוד גדולה. בעיה מאוד גדולה. בשמאל אנחנו נמצאים על איזשהו סוג של מדד פנימי שאנחנו המצאנו לעצמנו, שהוא מדד שבו כנראה אין אפשרות להצליח, זה מדד של שלמות אבסולוטית. ומי שהוא לא מגיע לציון 100 בשלמות האבסולוטית הזאת, אנחנו כולנו נוקיע אותו כל הזמן, כן? נגלה שהוא לא 100, הוא רק 98, ומאותו רגע הוא נפסל לגמרי. כי הוא 98, הוא לא 100. חברים, אנחנו לא בעולם הזה. אנחנו צריכים לייצר תשובות אנושיות, ולהיות בעצמנו בני אדם, ולהשתחרר מהתארנות. עוד דבר אחד שהוא מאוד מאוד בעייתי בשמאל אצלנו,
זה היכולת לפצל שערות. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים בחדר של השמאל, אנחנו מיד נמצא נושא שעליו אנחנו נתווכח, ולא סתם נתווכח, ממש נתרגז אחד על השני. חברים יקרים, לא, זה בגלל שאנחנו לא מבינים שיש מסביב לחדר הזה מציאות שאיתה צריך להתמודד, ויש בעיות שאיתם צריך להתמודד. ואנחנו לא עד הסוף קיבלנו את העובדה, באופן עמוק, שזה שיש בינינו המון המון ויכוחים בתוך החדר הזה, זה דבר נהדר, זה דבר מצוין. אנחנו לא צריכים לשאוף להיות זהים אחד לשני. אנחנו נהיה אנשים שונים, אבל יש לנו בסיס ערכי משותף, ויש לנו כמה דברים שאנחנו שותפים עליהם. נמשיך להתווכח בינינו, זה בסדר גמור, כנכס. זה פלורליזם של דעות זה רק נכס, זה רק דבר טוב. מחשבתי וגם בפעולה ובעשייה. אבל נלמד לייצר אחדות. אחד הדברים שמאפיינים גם את הקמפיין של סנדרס וגם את הקמפיין של קורבין, זה היכולת לייצר מחנה. בתוך המחנות שלהם, תאמינו לי, יש הבדלים וויכוחים פנימיים לא יותר קטנים ממה שיש בשמאל הישראלי. אבל השמאל הישראלי לא מוכן לחשוב חשיבה של ביחד. ומיד אני אתחיל להתווכח למה הוא לא בסדר ולמה המפלגה הזאת פחות טובה ולמה אלה לא מוצלחים. למה אנחנו צריכים להיכנס לפינות האלה? הפינות האלה לא מועילות לנו בכלל. יש לנו המון דברים משותפים, נתגייס עליהם, נייצר מסה קריטית עליהם, ונבין שהעולם נמצא מבחוץ. שאלת המנהיג. סליחה. תראו, אני חושב שיש לנו יותר מנהיגים ממה שאנחנו יכולים לחשוב. אני חושב שאם מישהו היה שואל אותי, אני למשל מלווה את מפלגת הלייבור הרבה שנים, וגם את קורבין אני מלווה, לא במובן האישי, אבל מכיר. אם היו שואלים אותי לפני 10 שנים, האם קורבין הוא האיש שיכול להיות המנהיג שיסחוף בצורה כזו את מפלגת הלייבור? אני אומר לכם, כמי שמכיר, אני לא חשבתי. באמת לא חשבתי. חשבתי שהוא מאוד סימפטי, מאוד אמיץ, חיבבתי מאוד את העמדות שלו. לא נראה לי. ולכן אני חושב שהשאלה של מנהיג היא שאלה של משהו שהוא מאוד קשור לתנועה. זאת אומרת, אם יש תנועה ויש דינמיקה של תנועה, תנועה מצמיחה מנהיגים ותנועה מצמיחה הנהגה, וזה בסופו של דבר נוצר. אז אני מנסה לענות את התשובה הזו, כי אני חושב שאנחנו צריכים כולנו להתמודד עם איזושהי תזה שאני לא מקבל אותה, שאנחנו נשב בבית ונחכה למשיח. כן? זאת אומרת, שאנחנו נחכה לאיזושהי דמות מדהימה כזאת, פתאום סנדרס בעצמו החליט לעלות לארץ, ואנחנו נגיד, אוה, הגיע. אז אנחנו יודעים, מה? רבין יקום מהמיטה, משהו. לא, חברים, זו תפיסה לא נכונה. מנהיגים חשובים ומנהיגים יהיו, אבל מה שחשוב זה לייצר את התנועה. נייצר תנועה, יהיו המון מנהיגים. דיברת על הנכים ועל מחאת הנכים. עכשיו, ברור שכל בן אדם רוצה שהנכים יחיו בשלום ובכבוד, אבל איך אנחנו לא נגרום למשהו הפוך, שהתורים לביטוח לאומי יהיו מפוצצים, ונאבד איזשהו אינסנטיב כן של איזשהו עבודה, ואנשים שכן יכולים לעבוד ירגישו שהם לא מסוגלים לעבוד, ואולי רופאים יגידו שהם לא ב-100% נכים, אבל הם ירגישו שהם ב-100% נכים, והם בקשו פשוט כל הכסף מהמדינה, ולא מאיזשהו עבודה עצמית שלהם. קוראים לי עלי, אני מגליל, מתגורר שנים רבות בגוש דן, כיום ביפו, חזרתי לגטו שלי. אני צופה ושומע ורואה את הקולות בשדרות רוטשילד, ואני רואה שיש דעיכה בשבוע האחרון, ואני לא משתתף, ואני לא שלם עם זה שאני לא יוצא להשתתף בזה, אפילו להגיד לכם את האמת, אני לא מפרגן. ובמה דברים אמורים? שני דברים, שני מישורים. המצב, הסטטוס של הפלסטינים אזרחי ישראל, והסטטוס של הפלסטינים לא אזרחי ישראל, בשטחים הכבושים. זאת אומרת, אני אומר, ריבונו של עולם, הכיבוש, ההסלמה באפליה, שזה מתבטא בדחיקה, עשיית חוקים בכנסת נגד המיעוט הלאומי הפלסטיני, כל זה לא מוציא, לא רבבות, לא מוציא אלפי אזרחים יהודים, כל זה לנו עכשיו שחיתות. עכשיו יכפת לנו, ואני יודע שזה אנושי, ואני גם משלם מיסים, שיש הרבה מניאקים גונבים את הקופה הציבורית,
זה כואב לי שאני לא יכול להשתתף. כי, אני, כי התופעה הזו של רוטשילד לא מדברת אליי, אני לא קיים. אני יודע ש... עם כל הכבוד, אני מצריע לנקיף ומען. אתם שם, אני לא עוקב, רבותיי, בזכוכית מגדלת, עד כמה אתם שם, לא שם. אני מפנה שאלה מרכזית שהיא לא תופסת מקום כיום בשיח הציבורי באשר הוא רשתות, לא רשתות. רוטשילד במקום הראשון, התקשורת גם בכנסת, מה מקומם של אזרחי ישראל הפלסטינים בשחיתות, במחאה נגד השחיתות והכיבוש והאפליה הממוסדת והעממית. היא לא שחיתות, היא לא מספיק מדאיגה אתכם, היהודים, אזרחי ישראל, כדי להוציא אתכם באלפיכם, לא ברבבותיכם. תודה רבה. אולי זה קשור גם לזה וגם לשאלה הנוספת על, על לחלק שערות וכו'. יש סיכוי שהתשובה שלך הייתה בגדול ש... בקיצור, האם יכול להיות שיש תשובות גם קצת פחות עמוקות מאשר זה שכולנו יודע, אנחנו שמאלנים, אנחנו חושבים על כל דבר, אנחנו יש מלא צדק ומוסר וזה וזה. אולי הקטע שהפתרונות הלאומיים, מדיניים, זאת אומרת, אמרת שלקורבין ולסנדרס, גם המחנות שלהם, יש שלל דעות וריבים. אולי זה לא מדויק שגם שם יש כל כך הרבה מחלוקות כל כך משמעותיות, כמו האם אנחנו רוצים להיות מדינה אחת או שתיים או שלוש או מה, שגם בימין וגם במרכז, אבל גם פה בשמאל, אין עליהם, ואני מעניין אותי מה דעתך, אדוני, אבל אנחנו לא נסכים עליהם, כאילו. אז יכול להיות שדווקא שאלה כל כך משמעותית, אגב, מה זה ציונות? חלקנו פה נגיד שאנחנו ציונים, חלקנו נגיד שאנחנו שונאים את הציונות ועל היוסטור. ושני הדברים יוניס, זאת אומרת, ושני אנשים, אותם, אותם, אותה השקפה יכולים להגיד את זה מבחינתי, אותו הלב, אותם הערכים, אותם הערכים. אז השאלה אם זה לא באמת קושר בין שתי השאלות, אלא אם השאלה הזאת של לאום כזה או כזה או כזה, שתי מדינות, מדינה וכו', אולי זה קצת יותר פשטני אמנם וספציפי ומקומט. אולי יש לזה חלק מאוד גדול בפיזור האינסופי של השמאל הזה לבססים. השמאל והפלסטינים הישראלים. במקום של שטח, במקום של פעילות ועשייה של השנתיים האחרונות, אני שרון ממעגל תל אביב, גם מהנהלת עומדים ביחד. אתה אומר דברים שהם מאוד נכונים, אבל לשיטתי, וזה לא כביקורת אישית, לשיטתי, המענה לדברים האלה הוא לא הרמתי ידיים, אני מחוץ למשחק. כשמשטרת ישראל הרגה את מוסא יעקוב אבו אלקיען, באום חירן, אזרח ישראלי שנהרג בידי המשטרה, נרצח יש שאומרו, אני גם אומר נרצח, אבל אני מתנסח בשני האופנים. היו פה בתל אביב אלפי אנשים, יהודים וערבים שצעדו מכיכר המושבות, אתה גם היית בטח, היית באירוע כזה. אני, עם כל הקושי של מה שקרה באום אל-חיראן, ועם כל הכעס וזעם ברמה האישית, אני, יש סיטואציות חברנו מאום אל-חיראן, המזכיר שם לפני שבוע וחצי מאבטחים בבאר שבע, עשו כמו שהרבה פעמים אזרחים ערבים נתקלים ועשו עליו חיפוש והשפילו וכן הלאה. ואותי יש לי את זה ממלא בזעם, ממלא ברצון ללכת ולהרביץ למישהו. אני אומר לך את זה בשיא גילוי לב האישי. אני מבחינתי גם פעולה ישירה פיזית היא לגיטימית. אני לא, בזה אני לא מייצג את הכלל, אני מדבר על עצמי. ההתמרה שלי לדברים האלה, האופן שבו אני לוקח את הדברים האלה, זה לפעילות, זה לפעולה ישירה. זה, אתה יודע מה, לערב כמו כזה, לשבת ולעשות עוד 10 טלפונים, כדי שתראה בחוץ גשם, חורף וזה, ואנשים באו. לשמוע. אנשים רוצים לעשות, אנשים רוצים לפעול. ואנשים פה יהיו בדרך החוצה ואנחנו נלכוד אותם. אנחנו רוצים שתצרפו לנו לפעילות. לא לבוא גם להרצאות, אבל גם לעשות דברים אחרים. אנחנו הולכים לעשות פעילות נגד גירוש בדרום תל אביב. עם אנשי דרום תל אביב שמתנגדים לגירוש של פליטים, וזה יקרה ממש בעוד שבוע, וכולכם מוזמנים, ואילה יספר לכם את כל הדברים. התשובה שלי לדברים שאתה אמרת, זה אין לי פתרון קסם. נכון שאני רוצה עשרות אלפים, ונכון שכמו ששמת לב ברוטשילד בשבועות האחרונים, אנחנו היחידים שמחלקים שלטים גם בעברית וגם בערבית. לא אף אחת מהמפלגות הפוליטיות. אנחנו נתפסנו גם וגם, וזה משהו שהוא כתפיסה.
עכשיו, אני לא יודע אם זה נותן לך מענה, אבל אני יכול להגיד לך שלי, זה נותן מענה לפחות בעובדה שאני את הצורך שלי בעשייה פוליטית, באמת פחות מעין אותי עשייה מפלגתית. אני נמצא בה פחות או יותר, כמו שדוב אמר, זה בחירות פעם בכמה זמן, אבל בין לבין זה הדבר האמיתי. אז הקושי הזה, אני מתרגם אותו לעשות דברים ביחד, להוביל עוד אנשים, להגיד, וואלה, במעגל תל אביב יש יותר מדי, לא, יש, אין יותר מדי, אין יותר מדי מכלום, אבל יש פחות מדי אזרחים ערבים. אז וואלה, אולי תתפוס את אלי אחרי זה ותבדוק איתו, הוא גר ביפו, אם יש עוד אנשים שהוא יכול להביא איתו לפעילות. זו התשובה שלי, התשובה שלי זה לא בוא נתייאש, אלא בוא איתנו ונעשה את זה ביחד. אני אנסה להיות קצר בתשובה לשלוש השאלות, ואני גם רוצה להתחיל מהשאלה הנורא נורא חשובה שלך, אלי, ותודה שהעלית את הנושא הזה. אני בכל זאת רוצה להתעכב רגע על הבעיה, כי אני חושב שאתה שם אצבע על בעיה מאוד מאוד עמוקה. ויש בעצם שתי בעיות. קודם כל, הבעיה של הכיבוש והשלום, צריך להגיד באופן מאוד מאוד ברור, הציבור, רוב הציבור בישראל התייאש, מהאפשרות להגיע לשלום. זה דבר איום ונורא מה שאני אומר לכם. אבל אם אתם תשאלו את רוב האנשים בישראל, הם לא חושבים, הם לא מאמינים. אני אומר את זה אחרי הרבה הרבה שיחות, בכל שבוע, בכל יום עם אנשים, והנושא של השלום, כיבוש וזה, זה בדרך כלל הנושא הראשון שעולה. רוב האנשים לא מאמינים שאפשר להגיע לשלום בארץ הזאת. זו הצלחה משותפת אגב. גם של הימין, אבל גם של מפלגות המרכז שתרמו לזה תרומה מאוד מאוד משמעותית. אני משוכנע באופן עמוק שכמו שבכל המלחמות בעולם פתרו אותם בסוף בשלום, אחרי המון המון דם מיותר שנשפך, גם אצלנו אפשר לפתור את זה. מסובך, קשה, שאלות מאוד מאוד גדולות, מאוד רגשיות, מאוד עמוקות, אבל אפשר לפתור את זה אם רוצים לפתור את זה. זו הגישה שלי, אבל אני אומר לכם, אם אתם שואלים למה רוב הישראלים לא מדברים על זה, כי רוב הישראלים נמצאים בסוג של הכחשה, של כיוון שהבעיה לא ניתנת מבחינתם לפתרון, אז הם מכחשים בכלל שהיא קיימת. היא מבחינתם מחוץ לתודעה, זה משהו שקורה בכוכב אחר, והאמת היא, זה לגמרי לא בכוכב אחר. זה כל כך קרוב לפה, וזה כל כך יכול להתפוצץ לכולנו מחר בבוקר, בחיי היום-יום שלנו, בעוד איזה מלחמה שתתפוצץ לנו פה, מאיזה, שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את התפיסה הזו, ואנחנו צריכים להבין איך לשכנע את הציבור בישראל שיש אלטרנטיבה על המציאות הזאת של המלחמה האינסופית. לגבי יהודים וערבים בתוך ישראל, גם פה צריך להגיד משהו מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד עמוק, אבל זו המציאות. צריך להגיד ביושר שההפרדה בין יהודים וערבים בתוך ישראל לאורך השנים הולכת ומעמיקה. והיא לא רק הפרדה פיזית, אלא היא גם הפרדה פוליטית. אנחנו באמת חיים במדינה אחת, שיש בה מיעוט לאומי ערבי גדול, אבל ההפרדה בין יהודים וערבים והדינמיקה הפוליטית של מה שקורה בשפה הערבית ומה שקורה בשפה העברית, הולכות ומתרחקות זו מזו. בין שני העמים בתוך המדינה הזו, הולכת ומעמיקה תהום מאוד מאוד בעייתית ומאוד מאוד מסוכנת, והשלטון במדינה הזאת עושה את הכל כדי להעמיק אותה עוד יותר, וכדי להשתמש בתאום הזאת כמכשיר פוליטי, לגייס את הרוב נגד המיעוט ולנצח בבחירות. עכשיו, מול הדבר הזה, אני חושב שמאוד מאוד חשוב לעשות מאמצים לשחות נגד הזרם, נגד הזרם הזה של ההפרדה. הזרם הזה הוא חזק. כשיש זרם חזק, דקה אחת תנוח ותמצא את עצמך במרחק של קילומטר. נסחפת על ידי הזרם. נגד הזרם הזה צריך לשחות. ולשחות נגד הזרם זה קודם כל להצטרף ולהשתלב במסגרות שמנסות לעשות פעולה של יהודים וערבים ביחד. הזכרתי את נשים עושות שלום, למשל. דוגמה נהדרת. בכל שבוע ביום שני בכנסת אני רואה אותם, את הנשים האלה עם הצעיפים שלהם, מגיעות נשים יהודיות וערביות שמנסות לייצר מסגרת שנשים יהודיות וערביות יגידו משהו בנושא השלום ביחד. למרות שיש ביניהם גם הרבה הבדלים. עומדים ביחד, תנועה שחרתה על דגלה שותפות בין יהודים וערבים. ובתוך התנועה הזאת, גם בהנהגה שלה, גם במעגלים שלה, משתתפים ופועלים ביחד יהודים וערבים. זה נורא נורא מסובך. זה בדיוק לפעול
בצורה אחרת ממה שהחברה שלנו רגילה. אבל זה מה שצריך לעשות. זה מה שצריך לעשות. ולכן אני בשורה התחתונה לגמרי מצטרף לשרון. כאשר, זה אמירה סינית. אבל אמירות סיניות הן לפעמים נכונות, למרות שזה הכל כזה. בכל זאת, זה אמירה סינית. כאשר החושך יורד, אז עדיף במקום לקלל את החושך לנסות להדליק אור. זו אמירה נכונה, למרות שהיא סינית. עכשיו, לגבי הנכים, השאלה שלך לגבי הנכים. תראה, הנכים נאבקים על המינימום. אין באמת אנשים שאם יש להם בחירה, יסתפקו ב-4,500 שקל, או ב-5,000 שקל, שזה זה. אם אנשים יכולים, הם ישמחו לעבוד. רוב האנשים ירצו לעבוד. דרך אגב, אחד המאבקים הכי חשובים של הנכים, זה לא רק המאבק על הקצבה הבסיסית, אלא זה המאבק על הזכות שלהם לעבוד, מבלי שיקזזו להם את מה שהם עובדים. אתה מבין? הנכים אומרים, יש בינינו כאלה שכן יכולים לעבוד ורוצים לעבוד, אבל המדינה מענישה אותנו. כשאנחנו עובדים, לוקחים מאיתנו את מה שאנחנו מרוויחים כקיזוז. בעיה מאוד מאוד רצינית. הייתה שאלה אחרונה לגבי המורכבות של המציאות בארץ ובמקומות אחרים. המציאות אצלנו נורא נורא מורכבת, אבל אחרי שאני נפגש עם מבקרים מחוץ לארץ שמספרים לי על מה קורה אצלם, אני תמיד משתכנע שגם הם חושבים שאצלם היא נורא נורא מורכבת. אז כל אחד יודע את המורכבויות ואת הצרות שלו. זה נכון שיש אצלנו ויכוחים משמעותיים, באמת, וזה, אני גם לא בעד לטשטש אותם, אני בעד לנהל את כל הוויכוחים, אני חושב שחשוב לנהל ויכוחים על השקפות עולם, ועל מילים, ועל מדינות, ועל כל מיני דברים כאלה. מאוד מאוד חשוב להבין שהשוני שקיים בתוכנו הוא משאב. זה מצוין שאנחנו שונים, זה מצוין שאנחנו יכולים להתלבט, שאנחנו יכולים לא להסכים זה עם זה בכל דבר, יכולים ללמוד, אתה תלמד אותי, אולי אני אלמד אותך מדי פעם. זה נהדר, זה טוב מאוד, אבל יש לנו בסיס מאוד מאוד עמוק משותף. אנחנו רוצים חברה שלבני אדם יהיה טוב, אנחנו רוצים חברה שגם ערבים וגם יהודים יוכלו לחיות בשוויון, אנחנו רוצים חברה שאין בה מלחמות, אנחנו רוצים חברה שבה נשים וגברים יוכלו להסתובב ברחוב בלילה בביטחון. כל כך הרבה ערכים חשובים, חיוניים בחברה שלנו, שהם היום לא מתקיימים. אז בואו נאבק על זה. ונמשיך בינתיים גם להתווכח, האם בסוף זה יהיה ככה או אחרת, וזה נהדר. נעשה לעצמנו קצת ויכוחים, ככה כל שבוע, שעתיים של ויכוח, ושבעה ימים של פעילות. תודה רבה.